אוקיי, שלום חבר'ה, אני הקבב והיום חזרתי עם משחק שקוראים לו מראטון. זה המשחק פרסט פרסן שוטר הראשון שיצא מחברה בשם בנג'י. אוקיי. מראטון. מעניין. מה? אוקיי, זה עלה. ניו גיים אני מניח. איזי, לא, יש פה דיפיקלטיז. יש פה את אותם אפקטים. אוקיי. ג'ייס. מגניב. בתור המשחק הפרסט פרסן הראשון שיצא. הוא נראה אחלה. אוקיי, בוא נראה. What the fuck? לא, יחר, עזובתי. תמות, תמות. אח, אח. אז הם לא תוקפים? אח, תמות. איך הוא דווקא סבבה בשביל במשחק הזה? מה זה אמור להיות רימון? אוקיי, אני לא רץ פה, אני רק נוגע בזה וזה רץ. What the fuck, מה זה היה? אוקיי, יש שם משהו. יש משהו מולי 15 מטר. איך אני מתכופף? שיט, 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 שיט. מה זה הדברים האלה פה? אוקיי. איזה מגנום, איך אני מתאים? אוקיי, האפקטים של הטעינת די טועים. אני משחק גם דסטיני, שזה גם משחק של בנג'י, ויש התקדמות די גדולה מזה. אבלי, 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 הוא אדום, עזוב אותי. פיו, פיו, טאק, טאק. איך זה, כמו שאני מויך ג'וק. הם גם נראים נורא, הם עושים כזה ארר. מה? אבל תמות, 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 תמות כבר. וואו. עזוב אותי, עזוב אותי. איפה החיים שלי בכלל? דווקא כיף. ארר. מה זה? מה אני עושה פה? מה זה? מה זה? כאילו יש פה חלונות לחלל. וואלה מגניב. רגע. זה החליף? אוקיי. מה ההבדל? מה זה עשה? אוקיי. איפה אני? זה אני, הנקודה הכחולה הזו שמעבבת? אוקיי, אז זה אני. אוקיי, אני צריך לפנות ימינה. אוקיי, מובן. נראה לי.
קיבלתי פנייה. אוקיי, אוקיי. אין פה כלום כאילו. יא, נולך. יא. זה קונטרול, זה מעצבנים, יאללה. מה לזל? למה לא יכול לפתוח את זה? אני אבל לוחץ על אופן. איזה שטות הזאת. מה לזל? מה? אוקיי. נגיד לי ש... אוקיי, זה לא פתח את הדלת. התחלתי פה. מה זה עושה? כלום. יופי. אוקיי. מחוכם, יש פה שמירה. אוקיי, מחוכם יותר. אוי, מגניב, זה דלת כאילו. מה? מה זה? אבלה. אבלה יותר. פחית. מה? זז. מה? What the fuck? יש פה משהו ירוק. מה לזזל? מה זה? בן אדם? יש פה בן אדם? מה זה? חדר איפשהו. תרד. למה אני רובה אחר? מה זה? מה קורה פה? מה קורה פה? What the fuck? וואו, מוזיקה מלחיצה. What the fuck? שמעתי משהו. ריזום. אוקיי. רגע, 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 מה היה? מה זה, איפה זה? היה פה משהו עם סייב. אין פה להתין, אתה צריך לבזבז את כל המחסנית ואז הוא מתין לבד. תעלה, או לא! אלוהים! אוקיי. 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 אבאלה! יאבאלה, נבלתי! הייתם צריכים לראות את הפרצוף שלי בחיים האמיתיים, זה... הייתי כזה, Oh my God, what the fuck? אימאלה. אוקיי, זה היה מפחיד. נו, תעלה, אני ארוג אותו. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אבאלה. הוא הרג אותי, אבאלה. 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 אוקיי, אני אנסה להרוג אותו. אם אני לא אצליח, אני אשמור את זה לפרק הבא. יואו, הוא הביל אותי. זה היה מפחיד.
אוקיי, זה שמר. טוב, נראה לי שזה מקום טוב לעצור בו את הפרק.